טוב, יאללה, בואו נלך, לא נעים מאחורי. שרוצה לשתות? תעשו טובה, תחכו לי, אני צריכה לצלם משהו קטנטן. תירוצים ותירוצים, יאללה, נמאס לי מזה. סליחה על האיחור. אין לי מושג. אנחנו נעביר אחרי זה את המידע למיכל, אנחנו חייבים לדבר על מה יהיה בבריכה. בסוף השנה יש מסיבה, זה לא פשוט בבריכה, מה שבעצם מזכיר לי סיפור ממה שהיה פעם בקיבוץ, זה לא כמו היום, הבריכה הייתה פתוחה, והתקופה הזמנית... חייבת לעשות גבות לפני מסיבת הסיום.
לא יכולה להגיע עם גבה אחת. אני לא בטוח מה לומר, האם כדאי בכלל לגשת. אוף, 5 שנים אני כבר שומעת החפירות שלה על הקיבוץ. בטח עוד שנייה, אנה תגיד שהיא צריכה לצאת לתגבור. אני מצטערת, יש לי תגבורים עכשיו, אני צריכה לצאת. שם היו דברים אחרים, זה לא מה שקורה היום. יש עוד 3 מבחנים למנהיק. אוף, הצוות הזה היה עדיף כבר לשבת עם מועצת שכבה. הצוות הזה ממש ברגרסיה רגשית חמורה. איזו חולשה. גם לסביות יכולות להתאפר. טוב, חבר'ה, יאללה, לעזוב את הטלפונים, את המבחנים, הכל. אנחנו הולכים לצלם את הסרט לסיום י"ב בבית ראיושקה. יאללה, בואו, אין הרבה זמן. קדימה. תראו מפה! זה פרטסי! לפני חצות, הרוח לא רוצה לנשור, ועל החוט לא מרפה אותי חונקת, בבית קפה בין השכונות, עוד לא קיבו את האורות. על כיסא ישן לבדי יושבת, אני לא בטוח מה לומר, האם כדאי בכלל לגשת. מחזור סמך והמחנכים מהכפר הירוק, אתם מסתגלים דרך אחת, עוברים לדרך חדשה. אני מאחל לכם מזל טוב, בריאות, אושר, אהבה, ושכל החיים תתקדמו ותשמחו. מזל טוב. היא מזמינה הפוך לשנינו ורק מתלוננת על החום. איזה חום, אולי נזוז שואלת, קרה דירה ספורה ממש קרוב לדרך השלום. נזמין חשבון, לילה לא הולכים לישון. הצורה? יש לי אחר גם. ובכלל, у меня есть очень много дел, которые я должна успеть сделать. Анна! Вообще, что вы от меня хотите? זה נורא מצחיק הצורה שאמרת את זה, זה לא משנה מה את אומרת כבר. לא, אתה אמורה לעשות כזה תנועה רגילה. אני לא מצליח, אני דיסלקט. תעשי